Only the first floor ticket steps out for the restaurant ticket de premier étage. Restaurant primer piso. אני פיל לבין גרוע בטירוף כן, בטירוף אבל אנחנו ליד אחד אופה אבל כמה מילים מה זה, זה ענק אני הרבים שלו פה נכון כמה עונים מפה, יאו כמה שם יורד גשם, אני לא מאמין. איפה יורד גשם? שם. צד שמאל שלך. לאן שאתה מסתכל? זה מת?